ברחוב עד ערכי הבשמים במצפה רמון כבר מרגישים ושומעים את הבלוז המדברי בכל מקום. פסטיבל אינטי מדבר השני יוצא לדרך. קוראים פה הרבה דברים במצפה רמון, והפסטיבל זה הזדמנות ככה לחשוף את הכוחות שיש כאן. יש פה הרבה כוחות טובים וחזקים ואומנים מוכשרים. תשמעי, זה לצאת מהבית ואולי לתפוס איזה טרמפ, איזה הזדמנות הלאה. כמו שלכל אחד, כי מצפה דווקא מלאה ב... זה כמו עבר איזשהו גשם ויצאו פטריות. יש כל כך מלא הרכבים חמודים שכל אחד הוא יפה, ובג'אמים נגלים פה דברים גם יפים. הקול המחוספס של כסו יהיה הצליל הראשון בפסטיבל. קשה להאמין, אבל זאת הפעם הראשונה של האלבמה מול קהל זר, והופעה שלה תהיה הופעת החימום לאלמה זוהר, רק אחת מאומנים הרבים שיגיעו ויופיעו כאן. בשבילי אלמה זוהר זה שם מוכר, אנשים מכירים. אני רואה את עצמי מזכרת רחוב. אני לא רואה את עצמי על הבמה, פרופשיונל, אין לי את זה. השנה החליטו המארגנים לתת את הכל לתוצרת מצפה רמון. אומנים ויוצרים המתגוררים כאן, אבל גם מהצד השני של כדור הארץ. השנה, מה שנקרא, צובעים את המדבר בצלילי הבלוז, מביאים אומן בלוז ותיק, שיחגוג יום הולדת 85 בפסטיבל, אלסי אולמר, שמגיע מהמיסיסיפי, ארצות הברית. יום, תן. Lean up in the house. הוא גדל לתוך הבלוז, הוא גידל את הבלוז, הוא הבלוז. נושם ריחות רחוב מבין התריס, קורא עיתון שותק. כל המופעים התקיימו ברוב האומנים שהמתכוננים לחג הלא רשמי של המקום. יהיה פה מתחם טיפולים, אנחנו סוגרים פה בחלל השני. בחוץ יהיה מתחם של לינה, הכל יהיה אוהלים. פה יהיה במה שתהיה בה כל הזמן, יהיה ג'ם חופשי כל הלילה. כל חי ומואר ונוצץ ובעיקר שמח. הפסטיבל התקיים בימים חמישי ושישי, מפגשי מוזיקה אינטימיים כך מבטיחים, אבל לא רק. להקת בום פעם גם היא תתארח ותארח את יהודה קיסר וטריפונס. כולם מבטיחים שלפחות ליומיים למצפה רמון יהיה הרבה יותר מה להציע משקט. כאילו, run from the Babylon, come to מצפה רמון, מקום הזה שווה המון, אתה לא תלך לשם.